אני ודנה ירדנו בתחנה שנקראת סרברסקו. והנוף מפה פשוט לא נורמלי, קר פה רצח, אבל זה פשוט יפה. הנה דנה שם על הגשר. עכשיו אנחנו הולכים ללכת בתוך יער פה בהמשך, בתוך היער הזה שפה, ולהגיע עוד איזה שעה לטירה ממש יפה. המקום ממש חבל על הזמן. צלבת אותי? מה את רוצה להגיד למצלמה? שקר פה מאוד, אבל מאוד מאוד יפה ושווה כל דקה ושנייה. ותודה רבה לפוצי המושלם. חיים שלי. אני אוהבת אותך.